עדי, בוא, תשב איתנו. לא רוצה? עדי שהוא נולד, הוא היה בלונדיני עם עיניים חומות כאלה, לא כחולות, והוא היה מאוד שקט. בוהה, מסתכל. אחרי 3 חודשים כזה הוא התחיל לבכות בלילות ממש חזק. לא הייתי ישנה לילות בכלל, הייתי צריכה להתפטר מהעבודה, ושמנו לב שעדי הרבה פעמים לא מגיב לשם שלו. חיפשנו תשובות עד ששלחו אותנו למכון להתפתחות הילד. בגיל 1.5 שנה קיבלנו חותמת סופית, אבחון שיש לו אוטיזם. עדי, אנחנו מחליפים בגדים קודם, אתה זוכר? בבית מחליפים בגדים? נכון? בוא נחליף בגדים. כשאנחנו מסתכלים עליו, על עדי, ילד עם טלטלים, כזה יפה. את לא מבינה כאילו מה זה אומר, מה? מרפאה בעיסוק, קלינאי תקשורת, עובדת סוציאלית. אנחנו שנה שלמה עבדנו עם כל הצוות הזה על זה שעדי, כשקוראים לו עדי, שהוא יסתכל לי בעיניים. כל הצוותים עבדו על זה שהוא ילמד לדבר, וזה לא קרה. ובגיל 6 אני זוכרת את זה כמו עכשיו. לפי כל המחקרים, אם ילד לא מתחיל לדבר עד גיל 6, רוב הסיכויים שהוא כבר לא ידבר. מה? ילד שלי לא ידבר, כאילו זה... מה באמת, איזה ילד, איך אני עוד פעם אפרד מהחלום שיהיה לי ילד רגיל? עכשיו הוא סיים בית ספר, זהו. מה שמחכה לו זה מרכז תעסוקתי. זה פעולות הכי פשוטות של מיון של משהו. האם אין שום דבר, גם אם הוא כזה, שימתיק לו את החיים, שהוא יעשה משהו יותר משמעותי? לנו, לחברה, לעצמו? ואז מה שקרה, שבזמן הקורונה לא ראינו אותו 3 חודשים. אבל בזמן הזה שישבנו בבית, אמרתי, הוא יכול להיות דוגמן. הוא יפה, הוא אוהב להצטלם. ואז פשוט מה שעשיתי, כתבתי פוסט בפייסבוק. יכול להיות שאני משוגעת. אני לא יודעת אם אני כותבת עכשיו בהיגיון, אבל זה מה שאני חושבת. אני לא יודעת אם אני אצליח או לא. כשסיפרתי לאנשים שאני רוצה שיהיה דוגמן אוטיסט שלא מדבר, הראשון בארץ, אנשים כתבו לי, הוא כל כך יפה, הוא חייב להיות בשלטי חוצות. ופתאום ראיתי מסך של עזריאלי, פתאום ראיתי אותו שם, מחייך עם החיוך שלו. איזה ערך את חושבת שעדי יכול להביא לעולם? תראה, עדי הוא אהבה. הוא אהבה טהורה. הרעיון של אהבה כאימא זה ברור מאליו, זה רגש חזק שיש לך, ואנחנו צריכים לחשוב איך בן אדם שמגיע מבחוץ ורואה את עדי ושומע את הסיפור שלו, איך הוא פוגש את זה. לכן אני בעצם מציע לפנות למנהלי השיווק בצורה הזאת. להגיד להם, האם אתם מחפשים פריזנטור שהוא בלי מסכות, בלי החלק המזויף, הפייק שיש לאנשים, הוא בעצם נטו בן אדם. וואו. אתה יודע, עכשיו שאתה אומר, זה. נטו בן אדם,
זה עדי. עכשיו עדי צריך את השלט שלו בעזריאלי. תשמע, זה כאילו להסביר דבר לאחת שרצה קדימה בלי לראות שום דבר בצדדים, והחלום של מי? החלום שלך, לא של עדי, לא שלי. הכי חשוב לי שעדי לא ייפגע ולא ייכנס ללחצים, ואת רצה בעיניים סגורות כאלו. כי זה מה שרצינו. זה לא מה שרצינו, זה מה שרצית. אני מתנגד בכל תוקף לכל הסיפור הזה. יכול להיות שזה לא יביא לי שום מקום. אני רוצה את זה, אני רוצה לראות אותו שם. ידעתי שאני צריכה תמיכה, רק לא ידעתי מאיפה להתחיל. אז פניתי לכל מי שיכולתי, גם לאלה שיושבים שם למעלה ומקבלים החלטות. את האהבה הטהורה הזאת, אני רוצה שאנשים יכירו. שאנחנו נכיר אותה בעצמנו קודם כל, כי אנחנו לא אוהבים את האחר, כי אנחנו לא אוהבים לפעמים את הצדדים לא מושלמים שלנו עצמנו. לשים את הדימה של מטה ואמה. נכון. עדי, את רואה שהוא שמח מהמסע הזה? ואני אשאל אותו. עדי, בוא תענה לנו. האם אתה שמח להיות פה, להיות דוגמן? תענה לנו. אמא שלך, הגאונה והגיבורה צודקת, שיופי יש לו הרבה מאוד סוגים. ואתם, שלא להגיד, מפיצים הרבה אור והרבה יופי. איך זה התחיל הרעיון? מאיפה זה בא? מזמן חשבתי שהוא יפה, אוהב להצטלם, אולי יהיה דוגמן. ואז מה שעשיתי, כתבתי פוסט בפייסבוק. תגידו, או שאני אימא שלו, או שבאמת הוא ראוי לייצג איזושהי חברת ספורט. פתאום אני רואה תגובה בפייסבוק, דברי איתי מחר. סידרתי לך פרסומת של רשת מכוני כושר, שעדי ילך לפרסם אותם. ככה זה עובד. בהצלחה. תודה, אומר לך תודה. אני לא יכולה לתת לך. לא יכולה לתת לך, עדי. לא, אני לא יכולה לתת. הנה, מתקשרים. הלו. אתה בזום עם לקוח, אבל אמרת שאתה גם תהיה פה. אנחנו סיכמנו. איפה הצלמים? אתם אמרתם שאתם רוצים לייצר פרסומת, שעדי הדוגמן, ואמרת שאתה גם מביא שני צלמים וארגנת אותם. לא, אני לא מבינה כאילו מה קרה פה. לא, אנחנו אמורים לצלם פרסומת. אתה זוכר שאנחנו ישבנו ודיברנו איתך שאנחנו נשב, נסתכל בתמונות, חשוב לי להבין מהם הערכים של החדר כושר. גם את זה אתה לא זוכר? עדי, בוא נלך להוריד בגדים. בוא. הלו. אבי, מה העניינים? בסדר, מה קורה? מה קורה? לא קרה שום דבר. כמו שצדקת. לא קרה, הצלם לא הגיע. שלא יעשו לנו טובות. עדי התבאס, הוא רצה שם
לעלות על המכשירים, והלבשנו אותו יפה. אני לא מוכן שעדי יתבאס, הוא צריך לקבל את מה שהבטחנו לו. לא. זה שאבי הצטרף ושינה את דעתו, מאוד חיזק ודחף את זה קדימה. שוב אני כותבת פוסט. שמעתי על מעצב מוכשר, גל אולמן, לא יודעת איך הפוסט מגיע לידיים שלו, ואנחנו מתחילים להתכתב. ואז גל שאל אותי, האם את באמת חושבת שזה יצליח? האם הוא יעמוד בזה? חתיכי. רגע, עכשיו אתה לבד. עדי, תרקוד עם נטלי. אבי, תהיה פה. אוהד, תן לו הנחיות. עוד קצת. שב. עדי, עוד קצת. שב. זה בעמידה? יופי. היה לך כיף. אני מחכה לתשובה, בסדר? עדי? עדי, אני מחכה לתשובה. תסתכל עליי. חיבוק. אתה יכול לחבק אותי? אתה. חמור. איזה אלוף, עדי. עדי, אתה אלוף. כל הכבוד. היה לך כיף? תענה לי, כן או לא? כיף? תסתכל עכשיו על המסך, עדי. מי זה שם? מי זה? אתה רואה את עצמך? הנה, בוא. אתה שמח, חתיכי? עדידוש, אתה שמח? רגע. בוא. אנחנו נשאל את האנשים עכשיו, יחד איתך, טוב? סליחה? תגיד, אם היה לך עסק, היית לוקח... עדי, בוא. היית לוקח אותו? כן. שלום. אם היה לכם עסק, הייתם לוקחים דוגמן אוטיסט? למה לא? שאלה. תסתכלו רגע. תסתכלו רגע. זאת הפרסומת שלו. תסתכלו רגע. היית לוקח דוגמן אוטיסט? רגע, עדי, תעצור.
היית לוקח דוגמן אוטיסט, אם היה לך עסק? דוגמן אוטיסט? כן. שאלה היפותטית מגוחכת, גם לא לוגית אפילו. אוקיי, אז מה אתה אומר? התשובה היא לא? אוטומטית? לא, זה את אמרת. ואני חושב שהאוטוסוגסיה של הבידור הזה מגוחך. מישהו צריך להגיד את זה. תבוא לך. תגיד. הכי יפה בעולם. תגיד, אם היה לך עסק, היית לוקח דוגמן אוטיסט? בטח, ברור, איזה שאלה. איזה שאלה, יפיוף. תסתכל, הנה הוא נתן לי תודה. יפיוף, יפיוף. תודה. עדי, אתה רואה כמה מחמד? אתה מקבל. איזה כיף.